רגע, אז תן לי להבין. הסיבה שלא יכלת לעזור לי כי צבא של פיקאצ'וס פלש לך לבית, לקח לך את הטלפון, ליטרלי ירה בך, ואז השתלט על העולם. כן, טוב, כשאתה אומר את זה ככה זה לא נשמע אמין, אוקיי, איפה היית בכלל עד עכשיו? סקס, כן. אוקיי, חזרת בדיוק איך שאני מתחיל ביקורתון חדש, אז אנחנו נסגור את זה בינינו אחר כך, אבל בינתיים תן לי להסביר מה הולך כאן. בסדר. האם שמעתם אי פעם על Dead Cells? זו שאלה רטורית, אני יודע כבר שכן. ולמרות שזה אולי נראה ככה, זה לא עוד ביקורתון ריקווסט. טוב, אולי סוג של. בפעם הקודמת אמרתי לכם שסוף כל סוף נתחיל ביקורתון חדש, אז אם זה נאמר, אני שמח להגיד לכם שביקורתון דבלו קווסט רשמית מתחיל. דבלו מה? אתה שקט. במהלך השנים הערוץ גדל לא מעט, וככל שהערוץ גודל, ככה יותר ויותר אנשים מתחילים לשים לב אליו. חלק מן האנשים הללו הם מפתחי משחקים, ולא מעט מהם פונים אליי בבקשות להסתכל ולבקר את המשחק שלהם. כמו שאולי הבנתם, דבלו קווסט מורכב מדבלופר וריקווסט. במילים אחרות, במהלך הביקורתון הזה אנחנו נסתכל על משחקים שמפתחים שלחו אליי במיוחד למטרות ביקורת. עכשיו נורא חשוב לי להגיד שכן קיבלתי את כל המשחקים שבביקורתון בחינם, אבל זה הכל, אני לא חייב לאהוב אותם או אפילו להמליץ עליהם. כמו בדרך כלל, אני עומד להיות כנה ולהגיד בדיוק מה אני חושב. אז אם זה נאמר, תשענו אחורה, קחו את הפופקורן, אולי אפילו שתייה בצד, ובואו נתחיל את ביקורתון דבלו קווסט עם משחק מטרואידבניה, כן, Dead Cells. טוב, אני אומר מטרואידבניה, אבל האם זה באמת אחד כזה? אוקיי, בואו נתייחס רגע לדיבייט הזה. יש אנשים שמחשיבים את Dead Cells כמשחק מטרואידבניה, ובזמן שאני כן יכול לראות למה, אני לא חושב שאני אחד מאלה. יש לו אלמנטים שאולי יזכירו משחק מטרואידבניה, אבל אני לא חושב שהוא באמת משחק טוב מטרואידבניה. אז בואו נוציא את זה מראש מהדרך. אם חיפשתם משחק מטרואידבניה טוב, אני לא חושב ש-Dead Cells זה בדיוק מה שאתם מחפשים. לכו תשחקו, טוב, מטרואיד, Symphony of the Night, Cave Story, הבנתם אותי. Dead Cells הוא משחק רוגלייק, בדיוק כמו The Binding of Isaac, משחק שאני מניח שרובכם הגדול שמע עליו, קריצה. זה אומר שבדיוק כמו המשחק ההוא ייקח לכם משהו כמו 40 דקות לסיים סיבוב, כאשר במהלכו אתם עוברים באזורים שונים שבהם תוכלו להשיג נשקים, כסף, סלס ועוד כלים שאמורים לעזור לכם להתמודד עם האויבים והבוסים של המשחק. עד שבסופו של דבר תגיעו אל הבוס האחרון, תהרגו אותו, ותוכלו להתחיל את כל התהליך מחדש. דבר שאולי נשמע לכל החדשים לז'אנר כקצת מציק, היות ואין למשחק הרגשה של התקדמות, אבל זה לא בדיוק נכון, כי המשחק עדיין נותן לכם להתקדם בכל פלייפרו. נדבר על איך בהמשך. אז אם זה נאמר, בדיוק כמו הרבה אנשים אחרים, אני מחשיב את המשחק הזה כמין הייבריד של שני הז'אנרים, תחת הכינוי רוגבניה. מפתחי המשחק ואלה שביקשו ממני להסתכל על המשחק הם Motion Twin, סטודיו עצמאי שנוצר, תתפלאו או לא, ב-2001. כן, הם קיימים כבר 18 שנה, ואני חייב להגיד שלא היה לי את העונג לשמוע עליהם לפני כן. לפי מה שהבנתי, כמעט אם לא כל המשחקים שלהם נמצאים באינטרנט בחינם, ואני מן הסתם מדבר מבחינה חוקית. אז אם אי פעם משעמם לכם, או אם אתם סתם סקרנים, אני לא חושב שיזיק לנסות משהו מהם. עכשיו, רק כדי שתבינו כמה אני מאחר, אני במקור קיבלתי קוד למשחק שהוא עוד היה ב-Early Access, אבל היות ואני עצלן שם, אולי אל תתעסק לי בתסריט? לך תסתיים. אבל היות ולא היה לי הרבה זמן, לא הספקתי. ובמהלך כל התקופה הזאת לא בדיוק נגעתי או שמעתי על המשחק יותר מדי. בדיוק בשביל הרגע הזה, הרגע שבו אני סוף סוף נותן למשחק את הפינה שמגיעה לו בערוץ. הרבה מכם כתבו לי שיש לכם הרגשה שאני נורא אוהב את המשחק הזה, ואני לא אשקר שגם אני חשבתי ככה. המשחק הזה בהחלט נראה מעניין, הגרפיקה מושכת, השדרס והלייטנינג בהחלט מחמיאים לו, ואני חושב שהארט והגרפיק סטייל סך הכל גורמים למשחק לצוץ, ככה שהרגשתי מבורך כמעט ישר. אז כן היו לי ציפיות בעיקר לגיימפליי, אבל גם לסיפור של המשחק. לא ידעתי איך בדיוק ירצו להעביר את העלילה, אם בכלל ירצו להעביר אחת. The Binding of Isaac עשה את זה בצורה לא רעה, נגיעות קטנות של סיפור פה ושם, רמזים קטנים במהלך הגיימפליי, סופים שונים, ואז לתת לשחקן להרכיב את השאר לבד. Dead Cells עושה את זה בצורה דומה, ואני חושב שהגישה הזאת בהחלט תורמת למשחק, אבל כן הייתי רוצה משהו טיפה מעבר. ועוד פעם, הדרך שבה המשחק מציג סיפור כן עובדת, ואפילו נורא מסקרנת. למצוא במהלך הגיימפליי דברים שבונים יותר את העולם ונותנים רמזים קטנים למה שהולך סלש הלך פה, זה בהחלט מספק בדרך שלו, פשוט באמת הייתי רוצה משהו מעבר, כמו אולי כמה סופים או קאצינס, ואני מדבר על קאצינס בסגנון של האחד שנמצא בסוף המשחק, או יותר נכון, בפעם הראשונה שאתם מסיימים את המשחק. כל שאר הקאצינס זה פשוט הצירה של הגיימפליי בשביל אותן אנימציות שחוזרות על עצמן עם דיאלוג וכתיבה שלמען האמת נורא נחמדה ומשעשעת. אם כי כן יגרום לכם להרגיש לא בנוח אם אתם לא מתים על הומור שחור. לא שזה היה בעיה בשבילי.
אני לא יודע בדיוק בתור מה אתם משחקים, אבל אני כן יודע שאני אוהב את זה. כי תתפלאו או לא, הדמות לא שקטה, ואני חושב שדיאלוגים ואנימציות שאומנם חוזרות על עצמן, עדיין מעבירות את האישיות של הדמות בצורה נורא נחמדה. היות והמשחק הזה עדיין מקבל אפדייטס, אני באמת מקווה שנקבל משהו שיחבר את כל העלילה יחד עם הסבר נורמלי לסטינג של המשחק. כאילו, מי אני בכלל? ולא מבחינה פילוסופית, אלא ליטרלי. מי אני? מה אני? איפה אני? איך אני? מה השם שלי? יש כל כך הרבה שאלות שאני רוצה לקבל להן תשובות, ואני באמת מקווה לקבל אותן יום אחד. אם כי אני כן אגיד את האמת, כל השאלות הללו פחות היו לי בראש במהלך המשחק. הן עלו רק כשהגעתי לדברים שקשורים איכשהו לעלילה. אבל רוב הזמן הייתי הרבה יותר מרוכז במה שהולך על המסך מאשר בשאלות פילוסופיות אלו ואחרות. כי להיות לא מרוכז עלול להיות הדבר האחרון שתעשו. כמו שאמרתי, המשחק הזה מזכיר לי את The Binding of Isaac, משחק שמפתחים אמרו שהם בהחלט לקחו ממנו השראה, ככה שאם אתם מכירים את The Binding of Isaac, אני בטוח שיש לכם שאלה אחת בראש. האם אני בן שרמוט? יא חתיכת בן שרמוט. השאלה שאמורה להיות לכם בראש היא האם המשחק הזה עומד לזיין אותי בתל אביב, ואני לא עומד לשקר לכם שבכמה פעמים הראשונות שלכם, המשחק בהחלט יגרום לכם לרצות להתאבד, בלשון המעטה. כשאויבים פוגעים בכם, הם פוגעים בכם חזק. כל כך קל לאבד את החיים שלכם במשחק הזה, שהטיפ הכי גדול שלי בשבילכם זה פשוט לשים לב למה שקורה על המסך, עד כמה הוא מובן מאליו שזה נשמע. בהתחלה אתם תמותו לא מעט, אבל בשלב מסוים, ברגע שתלמדו מהטעויות שלכם ותבנו את הפלייסטייל שלכם, אני באמת לא חושב שתהיה לכם בעיה. המשחק נותן לכם את הכלים לבנות ולתמוך בגישה המועדפת עליכם בעזרת דרכים אלו ואחרות. אישית, אני מאז ומתמיד מעדיף להיות כמה שיותר ברוטלי, לפגוע חזק, מהר ולהיות מסוגל לשלוט במה שקורה בקרב, אפילו אם יש עליי הרבה אויבים בבת אחת. ואני כל כך שמח לראות שהמשחק נותן לי לעשות את זה. כשהולך לכם טוב, אתם תרגישו מסופקים בטירוף, ואני באמת לא חושב שאפשר היה לתת פרס יותר טוב מזה. טוב, אבל אולי כן כדאי שנאה טיפה. בואו נדבר על דברים קצת יותר בסיסיים, כמו השליטה במשחק. תסכימו איתי שאם במשחק מאתגר השליטה נלחמת בשחקן, זה דבר מאוד רע. משחק מאתגר הוא משחק שמן הסתם יאתגר אתכם, מה שאומר שלמות זה משהו שיקרה לכם הרבה. אז המינימום הנדרש הוא שתהיו מסוגלים להאשים את עצמכם במקרה של פאק-אפ ולא את השליטה עצמה, כי אחרי הכל, איפה הכיף בזה? השליטה בדד סלס מעולה ומדויקת, וזה בדיוק מה שהמשחק הזה צריך. אם כי אני כן רוצה לציין שהשתמשתי בשלט ולא במקלדת. הסיבה המרכזית לכך היא שהמשחק עצמו אומר לכם לעשות את זה, אז היות ויש לי את האופציה, למה לא? מבחינת יכולות, או כמו שהן ידועות במשחק, ארטיפקטס, יש לכם כמה שתתחילו איתם, כמו אפשרות סטומפ, דודג', דאבל ג'אמפ, וכמה שתוכלו להשיג בהמשך, כמו וול ג'אמפ או סטומפ חזק יותר שיכול לשבור את האדמה במקומות מסוימים. עכשיו, אם תמותו, לא, רגע אחד, כשתמותו, כל דבר שהשגתם הפלייפרו ילך לעזאזל, אבל דברים מסוימים, כמו הארטיפקט שתשיגו, יישמרו לנצח באותו הסייב פייל. כשאנשים מדברים על כך שהמשחק הוא מטרוידבניה, הם לרוב מדברים על החלק הזה. בעזרת הארטיפקטס, תוכלו להגיע לשלבים חדשים שלא יכלתם להגיע אליהם קודם. ואני חושב שזה מעולה לגמרי, אבל לצערי אני לא חושב שיש מספיק שלבים במשחק הזה. ובזמן שלרוב כן יש לכם בחירה בנוגע לאיזה שלב אתם רוצים ללכת, זה לא בדיוק בחירה חופשית לגמרי. כלומר, כל אזור יכול בדרך כלל להוביל אתכם לבדיוק שני אזורים שונים, כאשר שני האזורים הללו תמיד קבועים. כדי להסביר את המצב טוב יותר, בואו ניקח לדוגמה את השלב הראשון, The Prisoner's Quarters. אתם תמיד מתחילים פה, ומכאן תמיד תוכלו לבחור אך ורק שני ביומס אחרים שלהם תוכלו ללכת. או ל-Promenade of the Condemned, או ל-Toxic Sewers. הבחירה בין שני האזורים הללו תמיד תהיה קבועה, שזה טיפ-טיפה מבאס, כי במילים אחרות, אם יש שלב ספציפי שאני נורא אוהב, אני די חייב לעבור בשלב ספציפי אחר, רק כדי להגיע אליו. אני חושב שלהוסיף יותר בחירה, או אולי אפילו לעשות את הבחירה רנדומלית, היה באמת יכול לעזור, כי בסופו של דבר, האם זה באמת קריטי איפה אני מבקר קודם? כמו שאמרתי לפני, לפי דעתי אין מספיק שלבים במשחק, אבל לפחות זה לא אומר שהם כל פעם יהיו אחד לאחד אותו הדבר. כל פלייפרו יביא לשינוי ב-level design של האזור ובנשקים שתוכלו למצוא, דבר שמונע מהמשחק להיות יותר מדי רפטטיבי. עוד נקודה טובה בשלבים הללו הוא שבאמת הרגשתי מעודד להסתובב בכל אחד מהם. טוב, אולי זה משהו אישי שלי. נורא נהניתי מהקומבט המהיר של המשחק, אז לחפש אויבים ועל הדרך למצוא נשקים חדשים ודברים שיעזרו לי בהחלט היה דבר שמאוד נהניתי לעשות. אבל בלי קשר, אני מבטיח לכם ששווה לחשוב מחוץ לקופסה, כי המשחק בהחלט מעודד אתכם לעשות את זה. כל שלב במשחק מביא מראה ורעים שונים, שזה וריאציה באמת מעולה, אבל אני כן חושב שגימיקים יותר בולטים היה בהחלט תורם להם יותר. לדוגמה, נורא נהניתי מהפלטפורמים במשחק, אפילו שהוא בתכלס היה אותו הדבר בכל מקום. ואולי זה הבעיה, אין לשלבים מספיק גימיקים שמאחדים אותם אחד מהשני. כן, מבחינת מראה הם כן מן הסתם נראים שונה, אבל האם זה באמת מספיק? מה עם שלב שנותן לכם לצלול מתחת למים? או אולי משהו יותר בסיסי, כמו שלב קרח עם גימיקים שונים של, טוב, קרח.
אני באמת חושב שלהוסיף לכל שלב גימי קטן שיאחד אותו מבלי שהוא ייתקע בקומבט של המשחק, היה יכול לעזור בלמנוע מהמשחק להרגיש רפטטיבי בשלב מסוים. הנקודה הכי חזקה של המשחק לפי דעתי היא הקומבט. לכל נשק יש רק קומבו אחד, שזה משהו שקצת מוריד לי. אני לא אשקר שיותר קומבוים הוא משהו שנורא קיוויתי אליו, אבל אני כן יכול להבין למה זה לא קיים פה. לכל נשק במשחק יש קומבו אחד משלו, ובגלל שהמשחק נותן לכם להחזיק שני נשקים, אפשר להגיד שיש לכם שני קומבוים שתוכלו להשתמש בהם. לצערי הרב, אי אפשר לשלב בין הקומבוים של הנשקים, שזה משהו שכן הרגשתי שפספסו טיפה. בכל אופן, לפחות יש במשחק הזה הרבה מאוד נשקים, שלהרבה מהם לא יהיה לכם גישה בהתחלה. תצטרכו למצוא קודם את הבלופרינט שלהם, שאותם תוכלו להשיג קלות מאויבים, או כי הצלחתם לפתור, וזה די במרכאות, פאזל כלשהו שהיה בשלב עצמו. בכל אופן, ברגע שהשגתם בלופרינט, תצטרכו להשקיע בו מספיק סלס. את הסלס ניתן להשיג מהריגת אויבים, או לפעמים למצוא אותם בעולם. הסלס לא משומש אך ורק לבלופרינט, אלא גם לדברים שונים, כמו upgrades או פיצ'ר חדש, לדוגמה, שמירת כמות כסף כלשהי אחרי המוות. כל דבר שתקנו עם הסלס יישמר לנצח, כאשר דברים שאתם קונים עם כסף יישמרו רק לרן הספציפי. בואו נחזור רגע אל הנשקים השונים במשחק. אם שמתם לב, ראיתם שלכל נשק יש מסגרת בצבע אחר, או במילים אחרות, קטגוריה אחרת. הצבעים הללו קשורים לסטטים שלכם. ברוטליות, סרווייבל וטקטיקס. כדי להעלות את הסטטים הללו תצטרכו למצוא סקרול בעולם שבעזרתו תוכלו להעלות סטט כלשהו לבחירתכם. אני מצטער להחזיר שוב את העניין של הקומבואים, אבל אני כן חושב שזה יכול להיות אחלה של רעיון אם כל סטט היה מקבל קומבואים וסקילים משלו. זה היה נותן לכם קצת יותר סיבה לשלב ביניהם. כי אישית כרגע, היות ואני אחד שמעדיף גם ככה את הנשקים הברוטליים, שם דרך אגב לרוב מיילי ופונס, אני מעלה רק בסקיל הברוטליות שלי. טוב, אלא אם כן המשחק לא נותן לי ברירה אחרת, אבל אין ממני יותר מדי תלונות, כי בסופו של דבר אני יוצר דמות שהיא פריטי מאץ' שווה לנשק יום הדין. עכשיו כן יש נשקים שהם משולבים מבחינת הסטטים שהכי עוזרים להם, אז מי שאוהב את אלו אולי כן רואה סיבה לעלות ביותר מסטט אחד, אבל אישית לא באמת התחברתי לנשקים אחרים מלבד הברוטליים, אבל שוב זה יותר הטעם האישי שלי. כמו שאמרתי קודם, הנשקים שמבוססים על ברוטליות הם לרוב מיילי ופונס, שזה בדיוק הסטייל שלי במשחקים. הנשקים שמבוססים על סרווייבל הם מגנים, שאפשר לעשות איתם פרי על אויבים, אבל אני מרגיש שזה קצת תוקע את הפלואו המהיר של המשחק. ככה שאפשרות הדודג' יותר ממחפה על זה לפי דעתי. ברצינות היא די שבורה. והנשקים שמבוססים על טקטיקס הם לרוב נשקים מרחוק, שהם לא בדיוק מתאימים לסטייל שלי בשום משחק למען האמת. תמיד העדפתי להיות close and personal מאשר range fighter. עוד סיבה שאולי תגרום לכם לעלות יותר מסטט אחד, היא שכמו שאמרתי קודם, אתם יכולים שיהיה לכם שני נשקים ראשיים, פלוס שניים משניים, שהם לרוב רימונים, מלכודות, או סקיל אופי בטירוף שיוצאו אתכם במצבים בעייתיים. מסתכל עליך פייסר, כפרה עליך. את כל הנשקים הללו תוכלו למצוא כאשר אתם מסתובבים בשלב, הורגים אויבים, או לקנות אותם מחנויות תמורת כסף. אמנם, רק למצוא גיר טוב זה לא מה שמבטיח ניצחון. כל פעם שרע עומד לתקוף אתכם, תהיה לכם אינדיקציה שהוא מתכנן לנסות לזיין לכם את הפנים. וכשיש הרבה אויבים על המסך, אתם באמת צריכים לשים לב למה שקורה, כי כמו שאמרתי, מבחינת האויבים אתם שק אגרוף מהלך. מספיק שלא תקלטו מה קורה בקרב 3 שניות, וזה עלול להיות מאוחר מדי. עכשיו בואו נגיד ששרדתם את הקרב, בין אם כי ניצחתם, או כי דפקתם ספרינט כמו פחדנים, אבל החיים שלכם עדיין נמוכים. מה אתם עושים? מתאבדים. אפשר תשובה פחות מדכאת? באמת לא קל לעלות חיים במשחק הזה. זה די נדיר למצוא כדרופ אוכל שיעלה לכם חיים. דרך אגב, אפשרות קוסמטית מגניבה במשחק זה לשנות את המראה של האוכל. לא יודע, זה סתם מגניב. בכל אופן, מלבד האוכל שבאמת אין הרבה ממנו, יש לכם שיקוי שתוכלו להשתמש בו רק מספר פעמים מוגבל. כן אפשר להגדיל את כמות הפעמים בעזרת מספיק סלס, אז כמו שאתם מבינים זה לפחות אפגרייד שברגע שתשלימו אותו פעם אחת, הוא יישאר לנצח. לשתות חיים מהשיקוי דורש מכם לעמוד במקום, דבר שאומר שאתם פגיעים, אז אני באמת מציע לכם לשקול מתי ואיפה אתם משתמשים בו. דבר נוסף שיעזור לכם לבנות את הסטייל שלכם, הם mutations. mutations הם כמין באפים. אתם יכולים להפעיל בסך הכל רק 3 כאלה, וכל mutation נתמך מסטאט אחר. ככה שלמצוא את אלו שהכי מתאימים לכם זה חלק מהמפתח לניצחון. אם תחליטו לשנות mutation באותו הפלייפרו, תצטרכו לשלם לחתיכת ביצה הזה כאן כסף. אישית כמעט ולא שיניתי את המיוטיישן שלי גם ככה, אבל זה קצת מפגר בעיניי העניין. זה באמת צריך לעלות לי כסף להחליף באף? לא ברור לי אם הבנתם את זה או לא, אבל אני נורא אוהב את הקצב של המשחק. המשחק הזה מבין שהקומבט שלו מהיר, והוא משתדל לתמוך בזה כמה שרק אפשר. במהלך השלב יש שערים שמבוזרים. ברגע שתגיעו למינימום 2 שערים, תוכלו להתחיל להשתגר ביניהם, ככה שאם אתם רוצים לחזור אחורה בשלב, אתם פשוט מגיעים לשער הקרוב ביותר אליכם, ומשתגרים לכל שער אחר שבא לכם. תודה לאל שהפיצ'ר הזה שם, כי אחרת מפלייפור של 40 דקות, אני די בטוח שהיינו עולים לשעה וחצי. יודעים מה? אולי שעתיים, כי פיצ'ר נוסף מדהים ששומר על קצב במשחק, הוא העובדה שכסף וסלס נמשכים אליכם אוטומטית. כן, אתם רק צריכים להתרכז בהריגת האויב, תודה לאל, לא לרדוף אחרי כל מה שהוא מפיל חצי שעה.
יש לכם מפה שבתחילת כל שלב מאופסת לגמרי. כדי לגלות אותה אתם פשוט צריכים להסתובב באזורים שלא הייתם בהם. פשוט להבנה ולביצוע, נכון? זה לא משהו שנתקל במשחק, אלא מעודד אתכם להסתובב בשלב. ולמען האמת, יש בזה הרגשת התקדמות נורא נחמדה. רוב הזמן תוכלו לעזוב את האזור לפני שתסיימו להסתובב בכולו, ויש לזה יתרון משלו, אבל אישית אני מעדיף למצות כל אזור לגמרי לפני שאני עובר הלאה. אחרי הכל, ברגע שתעברו אזור, לא ניתן לחזור אחורה. מלבד אויבים רגילים, יש במשחק גם בוסים. מתוך 4 הבוסים שיש במשחק, אתם תילחמו רק ב3 בכל פלייפרו, שזה היה נורא מבאס בעיניי. הבוסים תמיד היו משהו שציפיתי לו, ולגלות שיש רק 4 בוסים סך הכל היה די מאכזב. אם כי, אני חייב להגיד שהבוסים במשחק לא בדיוק היוו יותר מדי אתגר. אני לא חושב שאי פעם מתתי מבוס כלשהו, במיוחד לא מהבוס האחרון שהמהלכים שלו די פשוטים. עכשיו מן הסתם יש במשחק RNG כלשהו, אבל אני מרגיש שזה לא כזה קריטי. תמיד יהיה לכם דרך להשיג נשק שאתם מעדיפים להשתמש בו, והסקיל שלכם כשחקנים הוא מה שקובע את ההבדל מחיים למוות בסופו של יום. לא משנה איזה נשק זה. אבל אתם יודעים מה? לפחות אם אני מת, לא משנה מתי, זה תירוץ מעולה להקשיב לסאונדטרק של המשחק הזה מחדש. שמעתי שאנשים אומרים שהם לא מוצאים אותו מספיק הייפ במקומות מסוימים, ובזמן שאני יכול להבין את זה, אני עדיין חושב שהסאונדטרק מדהים להקשבה. טוב, אז אם אתם רוצים להגיע ישירות לנקודה, נורא אהבתי את מה ששיחקתי. אני חושב שהמשחק הזה ממש ממכר. אני לא עומד לשקר שחלק מהסיבה שלקח לי כל כך הרבה זמן עם הביקורת הזאת, היא ששיחקתי הרבה יותר ממה שהייתי צריך. למצוא נשקים ודברים שלא ידעתי עליהם קודם זה תמיד הרגשה טובה, אבל אם זה נאמר, אני עדיין חושב שהמשחק הזה צריך טיפה יותר קונטנט מבחינת בוסים ושלבים. מלבד זה, אני באמת חושב שאין לכם יותר מדי מה להפסיד אם תבחרו לתת ל-Dead Cells צ'אנס. גם ככה יש לו ריפליי ואליו לא רע בכלל, בין אם זה כי היכולות החדשות שלכם פותחים לכם דברים חדשים, כי המשחק משתנה קצת בכל פלייפרו, כי אתם רוצים להשלים את הדיילי צ'אלנג' או כי בא לכם להוריד מוד כלשהו מהוורקשופ, אני בטוח שתהיה לכם סיבה לחזור ולשחק את המשחק. מושן טווין, תודה רבה לכם שביקשתם ממני להסתכל על המשחק שלכם, בהחלט אין לי חרטות. ביקורתון דבלוקווסט מתחיל חזק, וזה די גורם לך לרצות ישר לקפוץ על המשחק הבא, אז אם זה נאמר, פעם הבאה אני אראה אתכם עם משחק שיצא ישר ממאפיית המשחקים, אכן כן, אני מדבר על פיורי של The Game Bakers. פעם די קושר. סתום את הפה! אוקיי, בשיא הרצינות, איפה היית עד עכשיו? כן. נו באמת אחי, מה עשית עד עכשיו? עם אמא שלך. בגלל זה אני לא אוהב אותך.